ככה תכיני קערת אוכל לחתול בפחות מ-35 שקלים, ואפילו בחינם אם יש לך את שלושת המוצרים האלה. קערה עמוקה על הבסיס, אבל זה יכול להיות גם מעמד של נר או כוס ישנה. צלחת שטוחה עם פינות קיורות, בערך באורך של השפם של החתול שלך. דבק שמותאם לקרמיקה, למשל אפוקסי. עכשיו צריך למרוח את הדבק לצד הצר, אם זה יציב הכל זורם. תמקמי את הקערה באמצע הצלחת ההפוכה. כל מה שצריך עכשיו זה הידוק קטן, ולשתף את זה עם אוהבי חתולים כמונו.